чиена, се това. איך קיבלימה צ'יין, עושה לי טובה. אני מרגיש דביל, אחי. האמת היא שמשקפת זה לא מתאים לכדורגל, זה מתאים לצלילה. מה זה? איך אני נראה? כמו בלבלינה. זה בלבלינה, לא? אני אקרא ככה, בלרינה או בלבלינה? בלבלינה. ואז אני מרגיש כמו איזה בלבלינה, מה? תראה למה הפך אותי שיהיה, לבלבלינה. יאל, מתי תיקח את המושכות כבר? שיהיה, לא נמאס לך מהדברים האלה. יום אחד תקום כמו בן אדם, תעשה להם אימון כדורגל אמיתי, קצת פסים, קצת טקטי. אתה יודע מה זה קומנדו? פעם אחת תקום בבוקר, אתה יודע מה זה קומנדו ימי? איפה יש פה ים? איפה אתה רואה פה ים? נראה לי בכלל שהוא ישן בלילה, חלם על סוסו כבתולת ים, אתה יודע? וקם לכם עם סנפירים בבוקר, אתה מבין? זה המחשבה שלי. תראה מה נתת להם. זה? תראה מה נתת להם שחק. שים לראה איך זה. לא, אני לא שם את זה. שים, תן דוגמה. אני היום כבר לא שחקן, אני כבר לא שחקן. הם שמו את זה. אתה הבאת את האימון אבל. איך בועטים עם זה, כאילו? איך רצים? מה זה? איך אפשר לבעוט עם הסנפירים? איך אפשר לנשום בלי מוח?